כי כל השירים שלך וכל הדאווין, אני מכיר את הזאת, יכול לעשות משהו שאתה לא יכול לעשות. יאללה. אתה רוצה לראות? כן. וואלה, אתה לא יכול לשמור אותי בכלום. מה אתה אומר? איפה המדבקה? פה. שים לי אותה בגב. שמת? כן. הלאה, תובב. תובב, תובב. אתה מוכן? שים. תוציא אותה מהגב, נשמה. תמיד היה. רגע, תעזור לו. טוב, אני אהיה עוד.